רות המואביה זכתה להיות, כתוב בזוהר הקדוש, אמא של מלכות. שושלת מלכות דוד עד משיח צדקנו יצאו מרות המואביה. ושואלים את השאלה, במה היא זכתה, שהייתה גרת צדק, מה היה הזכות הגדולה של רות המואביה שזכתה להיות אמא של מלכות וראתה ארבע דורות, הבן שלה עובד, ישי, דוד, והיא ראתה את שלמה המלך יושב על כיסא מלכותו. שואלים, מה הזכות שלה? הזכות של רות המואביה הייתה מסירות נפש. כאשר היא הרגישה התנוצצות של נקודת האמת, אז היא אמרה לנעמי, שהייתה חמותה כידוע, היא אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, באשר תמות ימות, מה שתוכלי אני אוכל, אני איתך עד הסוף. כשאדם קובע בליבו, במסירות נפש, הוא אומר, מה שלא יהיה, אני, הרצון שלי, ההשתוקקות, הפנימיות של הלב שלי, זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה לאדם ניסים מופלאים מאוד על המסירות נפש. לפעמים, אדם לא יכול לעשות את זה הלכה למעשה. הכוחות שלנו לפעמים מוגבלים. לכן, המסירות נפש זה בתוך הלב שלנו. לקבוע בתוך הלב שלנו, אנחנו רוצים לעשות רק את רצונו של הקדוש ברוך הוא. עצם הרצון זה המסירות נפש של רות המואביה שזכתה להיות אמא של מלכות. לכן, כשאדם רוצה לזכות לקבל הערת הגאולה, זה על ידי הנקודה הזאת שיקבע בליבו. יהיה מה שלא יהיה, הרצון שלי, התפילה שלי, ההשתוקקות שלי, זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.